מכובדיי, אני מבין שארוחת הערב כבר בפתח, אז אומר לכם בברשותכם נקודה אישית אחת קטנה שאותה הייתי מבקש שניקח איתנו כשאנחנו מדברים בסמינריון של משפט עברי. ילד הייתי בתל אביב בבית הספר כשהיינו בכיתה ד', הצטרף לכיתה ילד שהגיע עם ניחוח חולי, הגיע מארצות הברית וכבש, בעצם כולנו הסתכלנו עליו בהערצה. המבט של כולנו אליו היה מבט של מי יודע, הסתכלנו בקנאה, הילקוט שלו, הקלמר, היו לו דברים, זה היה נראה מבחינתנו, שוב אני מדבר, לא זקן כל כך, אבל ילד בתל אביב, תחילת שנות ה-70, זה נראה היה לנו משהו נדיר ביותר. הוא היה מרכז הכיתה, קינינו בו כולנו והסתכלנו עליו. אבל אז, לקראת סוף החורף, הייתה איזושהי מסיבה, היה אירוע בכיתה. וכבר אז, גם היום אגב, כשאני מגיע לאירועים של מסיבות סוף שנה, אני מסתכל לא כל כך על הילדים שעל הבמה, אלא אני מסתכל על ההורים. זה מדהים ומופלא לראות את ההתרגשות שלהם כשמגיע הרגע של הילד שלי, הילדה שלי, שהם יעשו את המעשה, הם יופיעו, הם ישירו, הם יציגו. זה מרגש בכל פעם, מסקרן. אולי בפנסיה נעשה פעם תואר בסוציולוגיה, וזה יהיה חלק מהדברים שהייתי רוצה ללמוד, כי אתה רואה את ההבדלים בין אנשים. ואני זוכר כבר אז בכיתה ד', ההורים שלו הגיעו, אי אפשר היה לפספס אותם, זה היה ממש, הגדרתי זה ניחוח חולי כפשוטו. הם הגיעו, ואחרי רגע התיישבו במקום שישבו, והם היו עסוקים בעצמם לגמרי. הם היו עסוקים בעצמם בצורה מדהימה. יכול היית לראות, היא סרגה, הוא כתב משהו, הם לא היו עם הילד שלהם. ובאותה דקה הייתי אז ילד בכיתה ד', ילד באותה כיתה. אגב, לאורך ימים ושנים אבא היה עסוק באותה הזדמנות, אמא הגיעה לייצג אותו כרגיל, אבל ולי זה לא היה חסר, כי ידעתי מראש שזה יהיה כך. ריחמתי על הילד הזה, כי אמרתי לעצמי, הוא יכול להיות לכאורה עם הכל, אבל אין לו כלום. כי את אבא ואמא זה בכלל לא עניין מה קורה באותו מעמד. למה אני מספר לכם את זה? הפטרת השבת, אומר הנביא מיכה, מה השם אלוקיך שואל מימר, בקצר מאוד, עשות משפט ואהבת חסד, אבל שימו לב לארבע המילים הבאות, והצנעה לכת עם אלוקיך. מה זאת אומרת עם אלוקיך? אתן דוגמה פשוטה. אומר המשנה ברורה, יכול אדם לעמוד בתפילה, הוא יכוון בכל מילה מה המשמעות של מה שהוא אומר, הוא יעמוד וישים לב ולא ידלג על אות, אבל הוא לא מזכיר לעצמו דע בפני מי אני עומד, והוא לא ישים לב שהוא בפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, יש דעות שהוא לא יצא ידי חובת תפילה בכלל. ומדוע? מכיוון שהוא התפלל אבל לא אל הקדוש ברוך הוא. או אם הייתי חוזר אל הנביא מיכה, הוא היה צנוע לכת אבל שכח להיות עם אלוקיך. אם אלוקיך הוא לא היה. ההדגשה היא, כשאתה עושה מעשה, לזכור את המהות שלך, לזכור את הבסיס שלך. וברגע שאתה זוכר, ולפי הבסיס מבסס ובונה את עצמך, יש מקום גם לכל הדברים, ואז השלמות היא מי שעושה משפט, אוהב חסד, והוא עם אלוקיו. הוא יודע מה הדבר המרכזי, מהו הדבר החשוב כל כך. הילד הזה אז בכיתה, היה לו הכל ולא היה לו כלום. כי הלב של אבא ואמא והראש שלהם לא היו איתו.
אם הזכרתי כדוגמה את התפילה, אדם יכול לעמוד בתפילה, אבל אם אלוקיו הוא לא נמצא. אנחנו זכינו ואנחנו בדור של מדינת ישראל. זה כל כך לא מובן מאליו, למרות שכולנו כבר רגילים לזה. לכולנו זה דבר פשוט. אנחנו יכולים לקרוא ולראות תמונות של ספרי היסטוריה, של מדינה עברית, של עבודה עברית, של דברים שהיו סמל מרכזי עבור דורות, חלום דורות, שבדור שלנו גם מתגשם. ולצקת את התוכן לדברים הללו. בא הסמינריון של משפט עברי ואומר, ישנם ערכים מופלאים שהמדינה צריכה ללכת לאורם, אבל אם נזכור לשים אותם במסגרת ולחבר אל מורשת הדורות, זאת אומרת, הצלחנו לעשות משפט והצלחנו לאהוב חסד ולעשות זאת ולהשתדל בצניעות, אבל לזכור ולעשות זאת עם אלוקיך. זו מטרת הסמינריון לעניות דעתי, וזו הדגשה, לזכור שאם מורשת האבות על בסיס העבר נושאים מסע במם סין א' ויוצאים איתו למם סמך ע', למסע שעליו אנחנו בונים את המסע היפה והמיוחד שלנו כאן במדינת ישראל. עלו והצליחו. תודה רבה לרב הראשי.